היי לכולם, אני רוצה להקריא לכם פרק מהספר שלי, דרך היצירתיות, להפוך לאמן בחיים האישיים והמקצועיים. לפרק קוראים על יצירתיות ופחדים, אגו, פרפקציוניזם ומחסומים. המסר החשוב בפרק זה הוא שפחדים, אגו, פרפקציוניזם ומחסומים, כל אלו הם תחושות טבעיות, וכולם חווים אותם בדרגות שונות. אם בחשש רגעי קטן, ואם בחרדה ובבהלה עמוקה, אם בהלם בקיפאון, ואם בתחושת חוסר אונים. הרגשתי על עצמי ובשרי את כולן. מפחדים, חרדה ובהלה קיומית, המשתקים את החיים ומקבצים אותם לרגע הנוכחי חסר התקווה. לאגו הפגוע בחופש יצירתי, דרך פרפקציוניזם המייצר נוקשות עצומה וחומות ענקיות שמלכתחילה אי אפשר לעבור מעליהן ועד למחסומים. את כולם הכרתי ושרדתי כדי לספר. תוך כדי התבוננות בתהליכים ובאתגרים שעברתי, אני יכול לשתף כמה תובנות חשובות שיכולות לעזור. על פחדים. כבר בשלב הניתוח והמחקר עולים חששות רבים כגון פחדים מהליכה לאיבוד, פחד מהשיפוטיות, פחד מחשיפת יתר של מחשבות או רגשות אינטימיים ועמוקים, פחד מהרגשה של חשיפת יתר או מעמידה בעירום מול אחרים ועוד. גם אצלי בתקופות שונות בחיי היו פחדים, אך הם השפיעו עליי לטובה ודרשו ממני למצוא פתרון, להתגבר ולהצליח באומץ ולפרוץ את המחסום. כל פעולה יצירתית דורשת מעצם טבעה אומץ להתמודד. להתמודד עם עצמנו ועם הסובבים אותנו, היא דורשת אומץ כדי ליצור אי סדר, רעידת אדמה, ריק, וללכת אל הלא נודע. בהיותנו יצורים האוהבים שליטה, שהייה במרחב הלא נודע מייצרת פחדים. וכאשר ברגע זה ישנן רעידות אדמה והתנגשויות בין עולמות, לא תמיד קל או נגיש למצוא אמונה שתשדר לנו שבסוף התהליך יהיה טוב. המילה פחד היא מילה עוצמתית ביותר, והיא מכילה המון סוגים של פחדים ודרגות שונות שלהם. אחד הפחדים הגדולים שהרבה יוצרים חווים אותו, קשור לפחד מאי-ודאות, מן הלא נודע. בתוך התהליך היצירתי, כפי שכבר תואר בפרקים קודמים, ישנה התמודדות עם מצבים שבהם לא ידוע לנו לאן אנחנו הולכים, מה נגלה, ואם זה טוב או נכון. כל מי שמתקשה לקבל את הלא ידוע ואת הלא ברור והלא בטוח, ירגיש פחד וחשש לשהות במקום הזה, במדבר של תהליכי החיפוש, מדבר החוזר על עצמו בכל מיני שלבים לאורך הדרך, בעיקר בהתחלה. הלא נודע עצום ונראה אינסופי, גם לאורך התהליך ישנם מקומות שבהם יש לפתור בעיה או לתת מענה לדבר שאינו פתור, וגם שם אנו מוצאים מצב של אי-ודאות. התהליך היצירתי דורש רמה מסוימת של אותנטיות, וביטוי אישי עמוק של מי שאנחנו. ומי שבוחר להיכנס לעשייה יצירתית לוקח בחשבון שעליו לגלות אומץ. אמנם לא ניתן לבטל לגמרי פחדים וחששות, אבל ניתן לשכלל ולהגביר את האומץ ובעזרתו להתמודד איתם נכון ובפרופורציה המתאימה. אין להימנע מהפחד, אלא לתת לו מקום ולחפש דרך להתגבר עליו או לעבור אותו ביצירתיות. ההבנה הבסיסית שעוזרת במצב היא שאנחנו איננו הפחד והפחד איננו אנחנו. כלומר לדעת שישנה הפרדה, כי הזדהות עם הפחד הופכת אותנו לפחד עצמו. הפחד הוא תחושה המגנה עלינו, והיא באה להעביר מסר או סימן. כמו כל מערכת שלפעמים משמיעה אזעקת שווא, גם פחד יכול להיות כזה, ולכן חשוב לא להזדהות איתו, כי ההזדהות מכניסה למערבולת. כמובן, כמו בכל מיומנות, מדובר גם כאן בניסוי ובשדרוג היכולת, לא להזדהות ולשמור מרחק בכל פעם. שמירת מרחק נכון מהפחד והתבוננות חיצונית עליו, היא בעצם תולדה של התבוננות מאוזנת ודיאלוג פנימי שלנו בהתאם. הפחד מאתגר את האומץ שלנו, ופה בתהליך היצירתי יש לנו הזדמנות לבדוק את הגבולות הללו ולאפשר לנו להגיע רחוק יותר ממה שחשבנו שאנחנו מסוגלים. הפחד משנה גם את תפיסת הזמן שלנו, ככל שעוצמתו גדולה יותר, כך אנחנו מתקרבים יותר ויותר להוויה של המיידי. הפחד פועל כאן ועכשיו, הוא מחזיר אותנו לחיים המיידיים של הרגע הזה. ההבדל בין לחיות עכשיו בפחד ובין לחיות את הרגע ביצירתיות הוא הנינוחות, החופש והחיוביות שבעזרתם אנחנו נותנים לעצמנו לנוע לכל עבר.
הפחד נוטה לבטל את התנועה, הוא משתק ומקבע מפני שהוא מקבץ אותנו אל נקודה אחת. לעומתו, היצירתיות מייצרת המון תנועה חופשית לכל עבר. בתור בני אדם החיים במציאות, על כל קשייה ועל כל הדרמות שהיא מביאה, אף אחד לא חף מפחדים וחרדות, כך שכל אחד מגיע עם מטען אישי של פחדים לתוך התהליך. המטרה היא לא להימנע לגמרי או להתנתק, אלא לדעת איפה הפחד עולה, ואיך להתמודד איתו, כך שעדיין יתאפשר לנו להישאר בתוך התהליך. ישנן שיטות רבות המכינות אותנו בהדרגתיות כמעין אימון והרגל לקראת התהליך היצירתי, ובעזרתן אנחנו יכולים להגיע בפחות חששות וטריגרים. ישנן גם שיטות שעוזרות ברגע שבהן הפחד כבר עולה ומביע את עצמו, שיטות הנותנות כלים מעשיים כיצד למקם את הפחד במקומו המדויק והלא משתלט. אלו תרגילים שאני נותן לסטודנטים שלי מתוך היכרות והבנה של המורכבות שלהם והצורך שלהם באותו הרגע. לפעמים מדובר רק בשימת הדברים בקונטקסט נכון ובפרופורציה נכונה. לפעמים אני צריך ללוות אותם בתהליך שפשוט נותן להם ביטחון ורוגע מעצם קיומו, והתחושה שהם לא לבד. כל מה שקורה מצוין ונכון. אני בעיקר מחזק אותם ונותן להם לדעת שכל מה שהם חווים הוא חלק חשוב מהתהליך. מניסיוני, בעת חוויה של משבר, הפחד, או כל רגש אחר, מומלץ לחפש סימנים וביטויים מיידיים המבטאים את הפחד. כל אומן בשפה האומנותית שלו, זה יכול להיות צליל או אקורד, משיכת מכחול או ציור מהיר, תנועה או ריקוד קצר, כל אלו הם ביטויים אותנטיים לרגש ברגעי השיא שלו, והם משקפים את התחושה האמיתית והמדויקת ביותר. פעולה זו מעודדת את ההתבוננות והופכת את הרגש הקשה לחיובי, כלומר לסביבה מביאה את הפוטנציאלים לגילוי משהו חדש, משום שבעת שהרגש מציף אותך, הרגישות כבר מופעלת בשיאה, ואולי דווקא אז ניתן לזהות תובנות חשובות. הפחד הוא גם הזדמנות נפלאה לגלות המון דברים חדשים על עצמנו ועל היצירה עצמה. חלק מהתובנות הגדולות שלי היו בעיצומן של התקפי חרדה ופאניקה חזקים וחוזרים או אחריהם. זה כמובן לא נעים, מבהיל ומשתק, אך ניתן להפוך את הרגע הזה לגילוי וחשיפה של ידע. לרוב אחרי שהוא עובר, כל המערכות שלנו עדיין דרוכות ופתוחות, וזה הזמן לשאול שאלות ולקבל תשובות. בפחד יש פגיעות וחולשה. בתוך הפחד עצמו השכבות מתקלפות והאגו מתבטל. המקור שלנו נחשף. המקוריות שלנו נחשפת. וניתן להתבונן פנימה ולשאול ולגלות צדדים שהם חדשים על עצמנו ועל היחס שלנו ליצירה. האגו. לכולנו יש אגו, וכולנו עובדים איתו ומשתמשים בו במצבים שונים בחיים. לפעמים זה עוזר, ביצירתיות פחות. האגו, ואינני מתכוון להיכנס לתיאוריות פסיכולוגיות, הוא האני העליון הדורש להיות בחשיבה עליונה ומעל הכל. ישנו הבדל, קו דק, המפריד בין אהבה עצמית, שהיא הכרחית וחשובה תמיד, לבין אגואיזם המגיע עם שיפוטיות ושם את העצמי מעל היתר, משום שאני טוב יותר, מוכשר יותר, ראוי יותר. אהבה עצמית באה ללא יחס לאחר, היא טהורה ונקייה, ופשוט מזהה את היופי ואת הערך העצום שבנו, מבלי לשלול או להתחרות בערכיו או ביופיו של משהו מהסובבים אותנו. טוב ליוצר לאהוב את עצמו ולהכיל את עצמו ולקבל את כל השכבות והרבדים של עצמו, להכיר את מרב צדדיו ופשוט להעריך אותם לחיוב. זה הביטחון הנדרש כדי לעמוד מול אי הוודאות ומול הזעזועים שבמציאות או מול קולות האנשים הטובים שמנסים לומר לנו להפך. ואולם האגו פועל מתוך חוסר. הוא מייצר כוח שקרי של תחרות חסרת היגיון, חסרת תועלת עם העולם, ומזין את עצמו מחולשתם של אחרים. האגו אינו יכול להרשות לעצמו להפגין חולשה בתוך המשחק הזה של הכוחות הסמויים. הצורך לנצח נמצא שם תמיד. ההתמסרות או ההסתנכרנות הן הסכנות הכי גדולות שלו. בתהליך היצירתי אנחנו חייבים לקבל על עצמנו את הבורות שלנו, לא מתוך הלקאה עצמית, אלא מתוך עוצמה ומודעות לאמת שאף פעם לא נדע הכל על הכל, ואנו תמיד נדרשים ללמוד ולגלות את החדש. אנו נדרשים למלא את עצמנו ואת הריק שבנו, הריק הבריא של האי-ידיעה, המבקש להתמלא מסקרנות ומתשוקה לידע, ומתוך ידיעה שאנחנו לנצח תלמידים של העולם.
היוצר, האומן, חייב לשמור את עצמו פתוח, לגלות ולחשוף את עצמו, להודות בטעויות של עצמו ולאהוב אותן. את התהליך הצמיחה שהן מובילות אליו. צמיחה שלנו בתור בני אדם, אך גם בתור יוצרים. העיקרון הראשון הוא ההכרה בכך שאיננו יודעים ורוצים ללמוד, ובלעדיו לא תהיה יצירתיות לעולם. אם לא נודה בכך, נפספס את כל השיעורים והסימנים, הרמזים והתובנות שמחכים לנו לאורך הדרך. האגו אומר בקול, אתה כבר יודע הכל, אף אחד אינו יכול לחדש לך כלום. כאן מתחילה ההידרדרות אל התהום היצירתי. פה האומן מפסיק להתחדש ומתחיל להתרחק מאמירה מקורית, מעצמו. וכל מה שנגזר עליו מרגע זה הוא להעתיק מאחרים או ליצור שוב ושוב את אותו הדבר בגרסה מעט שונה. אני תמיד מכניס את עצמי בתחילת התהליך למצב של שכחה מכוונת. מצב שבו אני לרגע שוכח את כל מה שלמדתי וידעתי ואספתי בדרך מפרויקטים קודמים, וניגש לפרויקט החדש כאילו הוא הראשון שלי, ועדיין לא למדתי כלום. כאילו אני צריך ללמוד הכל מחדש ולהתלהב מהגילויים ומהניסוי. אין סכנה שאגיע לתוצאה שכבר הגעתי אליה, ואין סכנה שבזבז את הזמן. אני אומר זאת בוודאות, לאחר שתכננתי במשך 20 שנה, ותמיד הגעתי לחידושים ולתובנות שלא ידעתי בעבר, והן אפילו חדשניות ונועזות יותר, ומדהימות אותי כל פעם מחדש. רובד נוסף של האגו, המונע כל ידע גבוה ומורכב מלהגיע, הוא התחושה שהכל מתחיל ונגמר אצלי. שאני האלפא והאומגה. באותו הרגע שהתחושה הזו משתלטת עלינו, אנחנו חוסמים את כל הרגישויות שלנו, הנותנים לרוח להשפיע על היצירה. משום שלא אפשרנו ליקום להיות שותף לתהליך. לא תהיה לתוצאה הסופית, לא תהודה רבה ולא השפעה רבה בקרב מי שחווה אותה בעתיד. לכן אני תמיד משנה את הגישה שלי ומקבל עצמי את התפקיד המתווך של היקום, השותף שלו להעברה, זה שהיקום יכול להיעזר בו כדי להשפיע על העולם. לאחר שהיצירה כבר גמורה וקיימת, ובתור אדריכל היא יכולה להיות מבנה עצום ממדים, מגדל, גורד שחקים או עיר חדשה, גודל היצירה הוא חסר פרופורציה אל מול הדמות שלי כאדם. ברגע שהאדריכל מזדהה עם היצירה ואומר לעצמו, המבנה הזה הוא אני, זה הרגע שבו הכל מתחיל להתרסק עליו. כאן הוא הורס את כל הפוטנציאל היצירתי העתידי שלו. האגו, בהזדהות שלו עם היצירה, הופך את האדריכל למגלומן ומעביר אותו על דעתו. האגו כמפלצת חסרת רסן, משתלט על כל האישות שלו ופוגע בדבר הכי יקר שהיה לו, הקשר הישיר שלו לבאר היצירתית, קשר שנובע דווקא מהצניעות ומהענווה ומקבלת המעמד המשני שלו ביצירה. זוהי גם הסיבה שרוב האדריכלים מרגישים את עצמם כאלוהים. הם אומרים לעצמם, אם אני הקטן וחסר הביטחון הצלחתי לייצר את הדבר העצום הזה, ועכשיו המבנה הזה הוא אני גדול יותר משאר האנשים הקטנים שכבר מזמן לא רואים אותם בכלל, והם אינם משתווים אליי וליכולותיי. כאן מתחיל תהליך של השחתה מוסרית ונשמתית, כי היוצר איננו מבין שהכוח הזה, היכולות שלו שהולידו את המבנה הזה, לא נועד להיות חלק מהאומן, ועליו להיזהר מהשפעת יצירותיו כמו מאש. הגאווה הזאת פוגעת באחריות, ובאהבה או באמפתיה שעליו להרגיש תמיד במסירות עבור האחר ועבור הסביבה, ובמקומן היא שמה אותו במרכז. עקרונותיו וליבו כבר אינם במקום הנכון של נתינה ורצון לעזור, אלא בייצור משהו גדול יותר כדי למלא את חוסר הביטחון שבתוכו, שכבר גדל לממדים עצומים. מנסה להוכיח שהוא גדול יותר, חזק יותר, משפיע יותר, והחברה איננה היעד, אלא הוא בתחרות עם עצמו. הוא הופך ליעד של היצירה משום שדרכה הוא רוצה להעצים את עצמו ואת המפלצת שבתוכו. בשלב הזה כל הדרכים כשרות, הוא מוכן לעשות הכל ואף לפגוע בדרך בכל מי שעלול למנוע ממנו להגיע למטרה. את הסכנה הזאת הבנתי כשהייתי סטודנט וזכיתי שיציגו פרויקט שלי בשנה השנייה ללימודיי בביאנלה בוונציה, המקדש של כל האדריכלים בעולם. הכבוד להציג את הפרויקט הייתה בהכרה בינלאומית ביכולות שלי, משהו של פעם בחיים עבור רוב האנשים אם בכלל. הרגשתי איך זה משפיע עליי מעצם הידיעה שקיבלתי הזמנה להגיע לוונציה, אך בחרתי שלא ללכת.
משהו באינסטינקט שלי אמר לי לא להזדהות עם היצירה ועם הרעש שמסביב לה, כדי לא להתאהב בתדמית או בכוח השקרי של הפרסום ושל ההכרה. שאלתי את עצמי, איך אוכל להגן על עצמי מפני ההשפעה ההרסנית של היצירה המוגמרת? השפעה שיש לה קנה מידה וכוח חסר תקדים. באותה תקופה פגשתי ידיד, סופר, והוא סיפר לי על הרגע שחווה לאחר שספרו האחרון יצא לאור. הוא תיאר זאת כך: אני מזדהה עם היצירה ועם הכתיבה לאורך כל הדרך. אני הדמויות כולן, ואני אוהב אותן, שונא אותן, מדבר דרכן, מכיר את כל היחסים והקשרים שיש להן, והן אני ואני זה הן. כך נבנה הסיפור והספר, ומתוך הזדהות מוחלטת ואותנטית, אך מוגבלת בזמן. אני עובד על הספר אולי שנה, לפעמים שנתיים או יותר, ואני מחובר בכל נימי נפשי. ואז מגיע הרגע שאני מסיים והספר יוצא לעולם. באותו רגע, כמו בלידה, אחרי ההדפסה, אני עובר תהליך של ניתוק, חיתוך חבל הטבור. תהליך שבו מרגע שהספר עוזב אותי, הוא כבר איננו שלי, אלא הוא שייך לעולם ולקוראים, ולמה שהם יחליטו לעשות איתו. אני הרי לא ארדוף אחרי הקורא ואצעק לעברו, לא, אתה לא הבנת את הדמות בכלל, היא לא טרגית. אצטרך לעבור מבית לבית, לשבת באינסוף ספות, לשתות ליטרים של תה, לאכול קילוגרמים של ביסקוויטים יבשים ולהסביר לכל קורא את מהות הדמויות והקשרים שביניהם. זה יהיה טירוף, אני דווקא אוהב שהמציאות עושה בסיפור כרצונה. בדרך האנשים אני מבין עוד רבדים נסתרים על מה שכתבתי ולא שמתי לב. זה כבר לא שלי. כך בחרתי להתנהג גם אני. האדריכלות, לאחר שהיא יוצאת לעולם, היא כבר איננה שלי. המציאות, האנשים והסביבה יעשו בה כבתוך שלהם. אם יחליטו לבנות אותה, להרוס אותה, לאהוב אותה או לשנות אותה, זה כבר בחירה שלהם. אני מתנתק ממנה ומההזדהות שלי איתה כדבר קיים בעולם, ומחובר אך ורק לתהליך היצירתי שעברתי איתה, תהליך שלימד אותי את כל מה שהייתי צריך לדעת. המציאות חושפת עוד כמה שכבות של ידע על היצירה, אך בשלב הזה מדובר בלימוד ובהשערה ולא בהזדהות. בשלב זה עליי להתנתק ולתת למציאות ולאנשים לקחת את היצירה הלאה. להיזהר מהוקרה ומפרסום ולזכור שהם רגיעים ואינם משנים דבר בצורך שלי לעבור שוב ושוב את התהליך היצירתי עם כל המחקרים והניסויים והחיפוש אחרי החדש והמקורי. לקראת סיום שנת הלימודים האחרונה שלי בבצלאל, שם עשיתי השלמות לתואר, זכיתי בפרס על פרויקט מצוין שחידש דרך הסתכלות על עיר. הפרויקט הציג עיר קטנה, היודעת להתפשט, לגדול ולהתכווץ כל שנה, כמו יצור חי ודינמי, ולחזור למצבה הקודם והראשוני בלי שינויים מחייבים. דרך מבנים מתפרקים וזמניים, דרך בניית אירועים זמניים לאורך השנה, ודרך חיבור בין הזמן המשתנה לחלל המשתנה, יצרתי עיר שהיא לב פועם. בזמנו, ב-2009, היה רעיון חדשני ביותר, וגורמים מבצלאל ביקשו שיציג את הפרויקט בממשלה במשרד התכנון והבנייה. הייתה התפעלות עצומה, ובחדר תגובות יוצאות מן הכלל, ונאמרו מילים מרגשות. הרגשתי את האגו מתחיל לפעול, המפלצת החלה לקום לתחייה, והרגליים שלי התחילו לרחף מעל האדמה. הפסקתי לראות בבירור את האנשים שסביבי, והרגשתי שזה הולך למקום מאוד לא טוב. כשחזרתי מירושלים לתל אביב, לדירה הסחורה שלי במרכז העיר, עצרתי בבית קפה שליד ביתי, וראיתי שלט על החלון, דרוש שוטף כלים. נכנסתי וביקשתי להתחיל מיד בעבודה. וכך במשך כמה חודשים עבדתי בבית הקפה בשטיפת כלים, בתקווה לחזור לקרקע ולהרדים שוב את האגו. באחד הימים שאל אותי בעל המקום מי אני ומה אני עושה בחיים. סיפרתי לו את כל הסיפור ולמה באתי, והוא היה המום. ואז צחק בקול רם ואמר, עכשיו אוכל לומר שפעם לפני הרבה שנים אדריכל מפורסם שטף אצלי כלים. הגישה ליצירה הסופית היא שקובעת את הגישה לתחילת התהליך הבא. ולכן כל אומן ואדם כדאי שיאזן את ההשפעה המשקרת של המציאות. היום בתור אדריכל הפועל בעולם אני רוצה לומר משפט שמעטים יכולים לומר אותו בגלוי או אפילו להעלות אותו על דעתם. לא באמת אכפת לי אם יבנו או לא יבנו את מה שתכננתי והצבתי. כל עוד זכיתי לעבור תהליך יצירתי ולהגיע לתובנות החדשות ולתחושה שהיצירה ניתנת ליישום, מאותו רגע המציאות והאנשים הם אלה שיכריעו, וזה על אחריותם. אני בוחר להיות אחראי על החלום ועל החזון
שיכול להתממש. כל איש מקצוע רוצה לראות את יצירתו מתנוססת בעולם. אני אינני מרגיש כך, בוודאי לא תמיד. כל עוד חלמתי מתוך אהבה ורצון לשפר את העולם ולעשות טוב, והבאתי את חלומי עד לפתח הדלת, מכאן והלאה, האנשים או נציגי הציבור יחליטו אם הם רוצים את החלום הזה לעצמם. פרפקציוניזם. הרבה מן הסטודנטים שלימדתי ומאדריכלים שפגשתי חוטאים בפרפקציוניזם ובטוחים שזו תכונה מצוינת ומבורכת. הרבה מהם נוהגים להתגאות בברעיונות עבודה אל מול לקוחות. לדעתי זו כללה. פרפקציוניזם הוא מחסום מובהק מפני היצירתיות, ומשום שהרצון הלא מתפשר לשלמות איננו מאפשר גמישות וחופש יצירתי. ישנו שיפוט פנימי מתמיד שחוסם, בודק וצועק לאורך כל הדרך ובכל צעד שהיצירה איננה טובה דייה, ואז מתחילה תנועה קדימה ואחורה, כשהצד אחורה הוא תמיד גדול יותר, בגלל הפחד מהטעות. כך קורה שהפרפקציוניסטים הולכים שוב ושוב להתחלה כדי לוודא שהכל תקין ועומד בסטנדרטים הלא ישימים של האגו. בתהליך שכזה של אובססיה לשלמות, אין מקום לאינטואיציה, לאינסטינקט ולבדיקת גבולות, או לשחוט בתוך האי-ודאות. הפרפקציוניסט מבקש הוכחה וביטחון תמידיים שהכל קשורה, ובעצם הוא שם לעצמו מחסום מפני היצירתיות. במקום לגלות וליצור את החדש, היוצר בורח מהר לפתרונות בטוחים וידועים מראש כדי לא להסתכן. הפרפקציוניסט פועל מתוך פחדים במקום לנהוג באומץ, ולכן איננו מתגבר עליהם. אינו מבין את המורכבות של התהליך היצירתי, שיש בו המון מן הלא מושלם. השאיפה לשלמות היא שאיפה סותרת במובן הזה, כי אין בה יצירתיות שלמות, לפחות לא כזו שניתן לדעת ולתכנן מראש. השימוש בגיאומטריה בתקופת הרנסנס, כזו שתביע את השלמות של היקום, הייתה בסופו של דבר רק ביטוי חלקי ולא מושלם, משום שלא ניתן באמת להביע את חוקי היקום האינסופי ולהכיר אותם, בוודאי לא בביטוי אנושי מתמטי בלבד. הסיכון הוא שהכל יהפוך בסוף לחזרתי ויסתובב סביב אותו פתרון, רק בצורה שונה. בסופו של יום השלמות הגיאומטרית נשארה בעיקר בגבולות הכנסיות ובמקומות הפולחן, ולא בעולם הפרטי של האנשים, משום שהיא הייתה ניסיון כושל של האדם להביע שלמות אלוהית בשפתו המוגבלת של היצור האנושי בעזרת מתמטיקה. היוונים היו קרובים יותר להבנה שאין שלמות. גם המקדשים הם בעצם תיקון טעויות באמצעות אשליה אופטית, תיקונים בתוך הצורה עצמה כדי להגיע למראית עין של שלמות. אם כן, הגמישות היוונית בטיפול חופשי בפרטים, בתקווה שבסוף יתקבל תוצר שקרוב לתפיסה המושלמת, זו גמישות חשובה שהפרפקציוניסט יכול לאמץ אותה. את ההבנה שהשלם והמושלם האנושי הם תולדה של חלקים שאינם מושלמים, ושל תהליך גמיש וחופשי שזורם בשטף. אני אישית מנסה לשנות את גישת אלו ששואפים לשלמות ומשכנע אותם שישקיעו את האנרגיה ואת הרצון שלהם לטובת האחר. שינסו להבין מה עושה לאחרים טוב, כי זה הדבר שמאזן את הצורך שלנו ונותן לנו פרופורציה נכונה הרבה יותר שתורמת לתהליך. שינסו להקליל את השאיפה לשלמות בשאיפה למשחק ילדותי של הנאה וניסויים שאינם מחייבים. סטודנטים רבים מתחילים תהליך יצירתי בתחושה דמיונית שמחר בבוקר הם הולכים לבנות את המבנה שהם מתכננים. האחריות, הפחד משיפוט והזדהות עם התוצר שלהם גורמים להם להיות מפוחדים וזהירים ולשאוף לשלמות עוד לפני שעשו את הסקיצה הראשונה. זה בדיוק הפחד מהדף הלבן, החשש לעשות סימן סתמי, ניסיון פשוט. בעבורם הכל חייב להיות מושלם כבר בסימן הראשון, וזו חסימה עצומה. לכן בשלבים האלה של חיפוש העקרונות של הפרויקט ובניית הקונספט, אני עובד איתם על שינוי תודעתי, על הכללה של ציפיות, על חזרה אל הילד שבהם. אני מנסה לגרום להם להתאהב מחדש בחופש הפנימי שבתהליך, שאין בו שאיפות או ציפיות כלל, להיות ברגע ולצבור עוד ועוד רגעים. מחסומים. בכל תהליך, גם בתהליך היצירתי, ישנם רגעים או תקופות של מחסום. אצל סופרים זה מוכר כבלוק, ואצל אומנים זה יכול להתבטא במחסור השראה. היצירתיות מטבעה נוגעת ברבדים הנפשיים שלנו ומשפיעה במצב הרוח ומין המוטיבציה, ולכן זה אך טבעי שכל מי שיוצר
נפגש עם מכשול כזה או אחר במהלך חייו. במובן מסוים, נועד המחסום להזכיר לנו להיות שוב אמיצים ולהתגבר, לחפש דרך או פתרון, או לשחרר מעט מן הרצינות ומהציפייה מלאת האחריות. לילד שמשחק בחול אין מחסום, מה שיוצא יוצא. המטרה שלו היא ההנאה עצמה מהעשייה הרגעית ומהגילוי הרגעי. המגע עם החול, המים, הידיים שמשנות את צורת החול, להיות ברגע, כי ברגע המיידי אין מחסום, יש שטף. ברגעים של מחסומי כתיבה, הייתי לוקח את הדף הלבן הריק ומתחיל לכתוב ללא מחשבה וללא הבנה. מילים חסרות קשר היו נערמות על הדף, ומעצם התנועה של הכתיבה עצמה קרה הקסם. המחסום נשבר בשלבים עד שחזרה ההנאה מעצם הכתיבה עצמה. בהנאה הזאת, שהופכת במהרה לתשוקה, הכתיבה השוטפת והאיכותית חוזרת. מחסומים נפרצים בעשייה, בשטף ובהנאה רגעית, ללא מחשבה, תכנון, הציפייה.